ברוכים הבאים לרב-קרב! תוכנית האירוח מספר 1 בירושלים. אני כל כך שמח שבאתם, ואני בטוח שגם אתם שמחים, כי אתם יודעים למה לצפות. יש לנו כאן ערב גדוש באומנים ואומנות ירושלמים, אנשים פה מהמתחם, חבר'ה סטודנטים ובוגרים של הבתי ספר שמקיפים אותנו, אנשים מצחיקים שכותבים על ירושלים, אומנות, וידאו, עניינים, דברים, צחוקים, כיף, בידור, ואתכם, כפיים לכם. תקבלו בבקשה מפת כפיים, כמו שרק אנחנו יודעים לתת. את דור חנוך! נתחיל בשלום. אני דור, ואני ירושלמי גאה. תודה רבה. דור חנוך! אתה? לא אמרו לי שאני מתראה, תצא משם. סליחה, אני מאוד מצטער על הפעמים, לפעמים קשה לך לעשות. אני רוצה להזמין את האקט השני שלנו לערב. אתם מכירים אותה כנראה מהאינסטגרם, אבל אולי מרחובות תל אביב. קבלו במחיאות כפיים את שרה מיצבורסקי, a.k.a. שרה היפה. מי אחרי זה? כאילו לא ראיתי, לא. רוצה לנחש מה הגובה שלי? תנחש. 1.51 מטר. עומדת 3. מעליב. היי, מה שלומכם? יואו, אהבתי שאתם יודעים. אני יוצאת את הוידאו. לפעמים אני מכניסה כאילו צחוקים מפסק אחר. לא, אני לא יודעת. יופי, מה נשמע? לא, אפשר לענות. טוב? האמת שהגיוני בירושלים רק בסדר, תרכשה. אני אוהבת ירושלים דווקא, אבל אני מרגישה שלא אוהבת ירושלים, כאילו אני מגיעה מתל אביב, וכשאני אומרת לאנשים שאני אוהבת ירושלים עושים לי כזה מוזר, כאילו זה תמיד צריך לבוא עם הסבר, הבנתם? נכון, זה כמו להיות חבר של ילד הדחוי בכיתה, אני צריכה להסביר כזה, לא, רק חרדים וערבים, יש לו גם סצנה ממש מגניבה של סטודנטים. יופי, אמרו לי שזה ערב בנושא כתות, כן? למה אני צוחק? עבדתם עליי? We cut that out. אף אחד לא עדכן אותי. אוקיי. טוב, בסדר, אני תכננתי שכן, כי אני יוצאת, אני ניצולת כת, a.k.a. דתל"שית. מגיע לי. אכפת לכם אם אני פשוט לא מבוגר. מי אמר? כן, שמעתי. אוקיי. יש פה דתל"שים? אגב? כן? אתם לא חושבים כמו דתל"ש, איך מזהים דתל"שים? חולצה טריקור שחורה בבלנסטון. כן. כי אני רציתי, אתם מלבשים טוב מדי. כדי להיות דתל"שים. גם דתל"שים לא הולכים להיות אומנים בדרך כלל, שזה מרגיש לי נכון, אנחנו לא הולכים להיות אומנים, כי די, סבלנו מספיק בחיים. אתם מכירים את זה שיש הרבה בנות, בעיקר שאוהבות להגיד שאלוהים הוא אישה? שאוהבות להתייחס לאלוהים כאישה? ואני חושבת כאילו, וואי, אבל אלוהים כאילו, זה מוזר, כי הוא כל כך בן, הוא כל כך גבר רעיל, שעבר כזה מראשון מזרח למרכז תל אביב, כזה, כאילו, לא תעשי לך אלוהים אחרים, אני השם, בסדר, די, אנחנו אקסקלוסיב, סבבה? אני לא מפרטת סימנים אחרים בחדר כושר, הייתי בתולה לפניך. גם אני חושבת שאם אלוהים היה בת, אז הוא לא היה מחליט שבנים יעשו ברית מילה. ומה אני עוד חושבת? אני חושבת אני אגיד לכם מה, אני חושבת שלצאת בשאלה זה קצת כמו לצאת מהארון. כי אתה מספר כזה אירוע שאתה מספר כאילו למשפחה וזה, אני סיפרתי לאבא שלי,
למה את צוחקת? מה? אני סיפרתי לאבא שלי בגיל 23 שחזרתי בשאלה, והוא אמר לי, שרה, הכל טוב, אנחנו מקבלים אותך, אנחנו אוהבים אותך כמו שאת, רק אל תספרי לאמא. אז אני כאילו, קודם כל, למה אתה מתכוון באנחנו? אוקיי. מה עוד עכשיו, אני באמת מבינה, אמא שלי היא באמת לא קיבלה את זה טוב, או אפשר לומר לא קיבלה בכלל. היא מאוד חיה בהכחשה, אמא שלי מאוד אוסית. אוקיי, ככה דוגמה, אני, השבוע שעבר, אני גרה בתל אביב, השבוע שעבר היא באה לפגוש אותי בתל אביב, ואז כשהיא הגיעה, אז שאלתי אותה, ואמא מה, איך הסתדרתי למצוא חנייה וזה, אז היא אמרה לי, כן, אני התפללתי לאלוהים, שהוא יעזור לי למצוא חנייה, ותראי מה זה מצאתי. אז סתם, כאילו, רציתי להגיד כזה, סליחה? כי כזה, אם אתם חושבים כאילו איפה אלוהים כזה בכל המצב בארץ וזה, אז זה ראינו שהיא למצוא חנייה, לא קל. אמא שלי באמת מרגישה שאלוהים איתה כל הזמן, עוזר לה, דואג שיקרו לה דברים טובים, ואני גם מרגישה ככה, אלוהים איתי כל הזמן, דואג שיקרו לי דברים לא טובים. אוקיי? כי אני, תודה, אני חזרתי בשאלה, ומאז אלוהים מתנקם לי, לעשות עוד קטע או שזהו? כמה זמן לבד, אתה יודע שאתה היית אמור לסמן לי. אני לא יודעת שאני מזמינה אחריי. את מזמינה את עצמך לשבת פה. אוי, ביי. אנחנו מדברים גם או כאילו מה קורה? אנחנו מדברים, אוקיי. שרה? כן? אפשר לעשות צ'קסון? גיבור תמיד. אוקיי, תודה. אני ממש לא מכיר, זה המשקיע הקבוע שלי. כן, אני שתה בשלוקים. שרה? כן. לא רע. איצי, סשה, איך אתה תקרוא לך? שרה. שרה? כן. נתחיל? אין. אוקיי. אתה יכול לקרוא, שרה יפה. אז שרה, את אמרת פה מזמן, בראיון, זה עיתון חרדי. את אמרת פה מזמן שאת... זה לא חרדי. זה דתי? מה, מקור ראשון? אאוס. זה לא חרדי, נכון? זה דתי כזה. סליחה, דתי. אוקיי. אמרת שאת שונאת תל אביבים. אני, מה זה? עכשיו, אין לי שאלה, אני פשוט רציתי שהקהל הזה יראה אותך. למה את שונאת תל אביבים? אני יודע שאת לא שונאת אותם אחד-אחד, אלא כקבוצה. מה קשה בהם כקבוצה? אני שונאת את כולם כקבוצה. גם ירושלים, גם זה. כן, לא יודעת, לעולם. תל אביבים, יש להם, אני חושבת שהם מאוד מורכזים בעצמם, ואני מאוד כאילו לא מתחברת. אז תשמעי, ב-2012, בפייסבוק, את עשית, כתבת תום אהרון על הוול, מזל טוב במולדת שלו, וזה היה שנים לפני שהבן זמן הזה התחיל להופיע או להתפרסם, הוא לא היה מוכר לאף אחד. אנחנו שכחנו. והוא לא עשה לך אפילו לייק, חזרה. זי, תראה לי. אתה לא ממציא את זה? לא, זה בדיוק גם. עכשיו, אז תום אהרון, בעצם, נכון להגיד שזה לא היה תהילה, והוא תמיד היה דוש? סתם שלי. לא, אני לא חושבת שתום אהרון היה דוש, אני פשוט מציינת את זה גם בווידאו. נכון, אוקיי, אולי היה דוש. לא, הם מאוד שנון אבל. מה שנון, זה היה לפני שהוא הופיע, הוא הופיע ב-2013. אז את שכבת איתו גם לפני שהוא היה מפורסם? לא, שכבתי איתו אחרי, הכרנו לפני, כן, הוא כאילו, כי הוא חבר של חבר, ואז הוא כאילו נראה לי חשב שאני חמודה, אבל אני חשבתי שהוא נמוך, ולא מפורסם, ואז הוא נהיה מפורסם, ואז שכבתי איתו. אבל הוא נשאר נמוך. כן, אבל הוא נמוך מפורסם. את נותנת לי נקבע. אז... זה חושב שזה מפורסם. אני עובד על זה, אני לא אצליח, אז אני אשאר נמוך. וכמה אתה? 35. אוקיי. לא, יש לך עוד ממש זמן. אנחנו מיד נמשיך עם הרעיון הסתם, ממש כיף לי ככה נסתר, אבל פשוט... גם לי, וואי, בוא נשאר. בלי כסף אנחנו לא נצליח להשאיר את האורות דולקים, אז אני חושב לפרסומת קצרה מהחסות שלנו.
התוכנית בחסות פרי יניב המניב. ירקות, שרי, גזר בגודל ממוצע, זה רפה. הלאה וסהלה תמיד, ברוך הבא. פרי יניב המניב. פרי יניב המניב. תפוחי אדמה. אוכלים ענבים ונהנים. רק בשוק העיראקי. שלוקיאנסקי לא מגניב, ואנחנו שמענו קצת מה היה האתגר הראשון? הכי קשה שאת אומרת, לא כיף לי פה? כאילו, אני אומר שהיה לך המון כיף והמון בנים, מה הדבר הראשון שקצת אני רוצה הביתה? קראית לתתה, לאבא, לבורא עולם. כאילו, אני זוכרת שבאתי לאולפנה כזה עם חצאית קצרה, ואז שלחו אותי הביתה. נראה לי שידעתי אני לא יודעת. זה היה החיכוך הראשון עם המערכת. נראה לי, רציתי להתלבש כמו פרחה. מה עוד? והיום את מתלבשת כמו דתייה. נכון. נייס. כן. אתה שיק. לא. לך התייעצתי לי קודם ואמרת לי שזה... שאני רציתי איתך חוסכני יותר. כן. טוב, תודה רבה שבאת אלינו. תודה. אני ממש חושבת, אני לא אציג את הסטנד הזה שם, כי הרחתי את זה משם, יש לי פה. כן. מחיאות כפיים לשרה מיציגורסקי. כן. קבלו בבקשה את אליקה מיקלפלדמן. אז אני מבין בעצם שלא יכולה לעשות את הנאום סגירה שלך כי את זכית בתקופת הקורונה או במלחמה? זה חצי נכון ואני אתייחס לזה בנאום. אוקיי, גבירותיי ורבותיי. לכל הנכבדים והנכבדות, שלום. ראשית, עליי להודות שמחניף לי מאוד שבחרתם בי לקבל את פרס הנובל לשלום, או אפילו רק שהצעתם את מועמדותי. באמת זה כבוד גדול, עד כדי כך שבחרתי להגיע, למרות שכמו שאפשר אולי לראות, הבייביסיטר הבריזה הערב. אז אני כאן עד זמן שאול. כשהתינוקת שלי תתעורר, אני אאלץ לסיים את דבריי. הרבה זמן חלמתי לקבל פרס, ופרס נובל לשלום זה די ביג. זה לא הפעם הראשונה שאני זוכה בפרס, כמובן, אבל אף פעם לא בסדר גודל כזה. אני מודה שכבר חשבתי על כל האנשים שהכזבו אותי בחיים, וכל מי שראיתי יותר מדי בפייסבוק ופחות מדי במציאות, ואיך הם יגלו שזכיתי בפרס נובל לשלום ויקנאו בי מאוד. ועם זאת, אני נאלצת לסרב לקבל את הפרס. שתי סיבות הביאו אותי לדחות את הכבוד הגדול והיוקרה, אבל אם אפשר לא את הכסף, אני אשמח לתת. ראשית, אינני יודעת על מה ניתן לי. מה עשיתי אני, אליקה לסקר פלדמן, למען השלום? לא הרבה. דיברתי עם חברים, פעם התאגדנו לשנייה והצטנו את גל המחאות בבלפור. הייתי אומרת, חבל שלא הצטנו את בלפור, אבל זה לא דבר יפה, וזוכת פרס נובל לשלום להגיד. הלכתי להפגין, כתבתי פוסט, ניהלתי דיון על קוצו של יוד, על ההבדלים בין טיהור אתני, רצח עם ושואה. אמרתי לאישה גזענית אחת במלתחות של הבריכה שהיא גזענית. זה קצת הרס את המים, דבר שאני לרוב נמנעת ממנו, לכן זה היה אירוע יוצא דופן. פחות או יותר, זהו. אין ספק שאני פשוט לא ראויה לפרס הזה. הסתכלתי ברשימת האנשים שזכו בפרס בעבר, ושמתי לב שרובם המכריע גברים. לא שאין נשים, חלילה, אבל נראה שגברים עשו משמעותית
יותר למען השלום. מאפיין נוסף שזיהיתי שקיים אצל רוב הזוכים, הוא שהם היו במעמד לקיחת החלטות והקריבו את חייהם של אנשים מסוימים לצעדתם ולתפיסת ועדת הפרס על מנת להציל חיים אחרים, רבים יותר או חשובים יותר. עכשיו תראו, כולם יודעים שהמצב בכל העולם גרוע מאוד והוא רק מתדרדר. ההדים של ההיסטוריה ועוולות העבר רודפים את האנושות, ולמרות שכולם חושבים שהמצב חייב להשתנות, משהו תקוע לאנושות בגרון והטפיחה על הגב שתחזיר את הדברים למקום שבו נדע למה לצפות מהעולם לא מגיע. הפחד משינוי גדול, בעיקר כשלא מצליחים להסכים על שום דבר חוץ מזה שהמצב חייב להשתנות. אפשר היה לחשוב שנוכל להסכים על לא לרצוח? זה נראה די הגון. יש לזה אפיל של דיבר שישי למי שבקטע, וזה אפילו מסתדר לא עם מוסר אינטואיטיבי או היגיון פשוט. אבל לא, חייבים להיות כמה שמוקים, שאומרים לא תרצח, אלא אם הוא פגע לך במישהו שחולק איתך הזדהות לאומית, דתית, אתנית או קבוצת כדורגל. או כמובן אם יש בזה כסף, אבל זה נחשב לא יפה. והנה, אותם שמוקים מהווים אחוז גבוה מזוכי פרס נובל לשלום. מישהו זוכר ששמעון פרס ורבין הכשירו את ההתנחלויות, שאובמה רדף בצע בעיראק, או שאירופה הפכה את אפריקה לחצר האחורית שלה? ואלו המדינות שמדברות על זכויות אדם, ותוך כדי הן גם עושות עסקים כרגיל עם רודני כל המדינות, פוטין, ארדואן, השמוק ההונגרי וכל השאר. כל מדינה והשמוק התורן שלה. הגורל שלהן בסיפור כלל הצלת העולם מנאציזם, וכולם יודעים שנאציזם זה הכי רע. אני בעצמי דור שלישי לניצולי שואה, אז מותר לי לדבר. סבא שלי היה חירש עיוור שניסר את החלון וקפץ מהרכבת לאושוויץ, אז בכלל. לנו היהודים עלה בגורל סיפור עתיק ומדמם ופוסט טראומה מורכבת, אבל המדינות שהצילו את העולם מנאציזם הן חסינות מוסרית, דמוקרטיות, מעניקות פרסי שלום, מקימות האום. האום אומר והשיירה עוברת. אום שמום, כמו שאמר ראש הממשלה הראשון בישראל, אדם שקבע עובדות בשטח וקבע גם את מותם של 70 אנשים, רובם נשים וילדים בכפר קיביה. וזו רק דוגמה אחת. כי להתייחס לחיי אדם כנזק אגבי זו תופעה שקיימת משחר ההיסטוריה. הוא היה אדם נאור בן גוריון. הוא גם היה איש צנוע. אבל ככל הידוע לי, הוא לא זכה בפרס נובל לשלום. ואני? כן. גם בן גביר לא זכה בפרס. למרות שהוא גבר שהמיט הרבה אסונות ולקח חיים של הרבה אנשים, אני זוכרת אותו משדל נערים לאלימות בכיכר ציון. הוא נראה לי כמו עוד אחד מהאנשים שהתבשמו קצת יותר מדי מאוויר הרים צלול כיין, ואולי גם מיין. בן אדם שיכול פתאום להמציא שהוא זכה באיזה פרס חשוב ולנאום עד שהתינוקת שלו תתעורר. אבל בן גביר אף פעם לא דיבר על שלום או על זכויות אדם. ורוב הזוכים בפרס דווקא כן דיברו על שלום ועל זכויות אדם, גם אם זה לא היה דיבור מחייב במיוחד. הפער בין ההצהרות של אנשים ומדינות לבין ההתנהלות בפועל, שמעדיפה עסקאות נשק ונפט לאורך שנים, גרם להחרבה מוחלטת של האמון בין האנשים לבין הנציגים שלהם. גרוע יותר, הפער הזה גרם לאובדן האמון במילים. אובדן האמון במילים הוא בדיוק מה שבן גביר וטראמפ וביבי צריכים. כי כשאין אמון במילים, לדבר על חיים של בני אדם במונחים כלכליים של עסקה ומחיר, נראה כמו להגיד את האמת בלי להתבייש, גם אם היא מכוערת, להשתין מראש המקפצה. אבל האמת היחידה היא שכבר מותר להם לשקר, כי אנחנו לא מצפים לשום דבר אחר. לפחות הם לא מדברים על שלום. הם מעדיפים לראות את העולם נשרף ומזמינים אותנו לצפות ואפילו להשתתף במופע. אתם יודעים מי באמת ראויה לפרס הזה? הגננת של הבת הבכורה שלי. לא רק שהיא צריכה להריח כל היום קלמנטינות ופוקים, אתם לא מבינים כמה שלום האישה הזו משכינה מדי יום ביומו. פעם הייתי בדיון בכנסת וממש הרגשתי בחסרונה. בקיצור, מה שאני מנסה להגיד זה, הנקודה שלי היא סליחה, אני כתבתי את הנאום עד פה, אני הייתי בטוחה שאני אפילו לא אגיע לקטע של האום והנאצים לפני שהיא תתעורר, אז
שוב, תודה רבה שבחרתם בי, ושיהיה שלום. אני אומר לכם, אם יהיו יותר אנשים כאלה בעולם, לא יהיה תעשיית נשק, וזה לא טוב למנהל שלי. אז אני רוצה להזמין אורחת סודית שלא שמנו בלילה, וזה מאוד מרגש כי אני מעריץ אותה כבר המון שנים. מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי, לציפי שביט! אורי? היא לא? איי. חבר'ה, נראה לי ציפי שביט לא תגיע. יש ציפי שלי. אז אין ברירה. אני גולה חצי מהשפיכה, אני לא לשרום, נכון? אוקיי, לא שמעתם אלינו. אנחנו הרב תני לראות מספר אחת בירושלים. אנחנו כאן עם הדר. רציתי לשאול מה התכנית עכשיו. כאילו, אני מזיעה כרגע. מה? גם אני רוצה להריח. שאלה הבאה. אני חושב בחסות פרי גם אני. חשוב לציין. תעבירי מהאנשים. אוקיי, וואי, איזה כיף. על ההתחלה. לא קל, רק לא אורחת. זה לא סתם אומר. אז לא היה לנו את ציפי שביט, אבל היה לנו את ה-Next Best Thing, ואני ממש מבסוט. ועכשיו אנחנו חוזרים לזירה של האמנות הכי אהובה עליי, סטנדאפ. רוצים לשמוע את הסטנדאפ של איתי, ובכוון בן יוסף! סליחה. שאלות? שלום לכולם! עשיתי את זה קצר מדי, אתה אומר שזה היה ממש כזה. טוב, אני איתי, שזה השם הכי מאפן בארץ, כי אם אתם לא יודעים, איתי זה אמא שכח ירושלים, שכח ימיני, אבל עם שגיאת כתיב. זה כאילו בלי א' אחת, זה נושא ממש נפוץ, זה ממש דפוק. טוב, אני אספר לכם בדיחות עכשיו. אז בעצם, אני באתי לפה באוטובוס, אוקיי? עכשיו, שמתי לב למשהו דפוק באוטובוסים, סבבה? יש שלט כזה באוטובוס למטה, שרשום בו כזה, במקרה ויש שריפה, יש לשבור את הזגוגית. עכשיו, למה זגוגית? כאילו יש שריפה, למה זה רק כבר? כאילו יש שריפה, אבל מישהו אומר, אחי, מה? הזגוגית, שיש לשבור אותה, כאילו, מה דחוף? כאילו, לא, זה זכוכית, כאילו, אחי. אז בכל מקרה, השם הכי ביזארי באוטובוס מבחינתי, אני ראיתי את זה כזה, השיעור שמה, נוסע נכבד, אם אתה רואה חפץ מוזר, חפץ כזה, חשוד באוטובוס, אז תעשה עם זה משהו כזה, שים לב, אוקיי? עכשיו, מי נוסע נכבד באוטובוס? אני מבחין, אולי איזה דודי משקף, באוטובוס, יש בו חפץ חשוד, אני יודע מה לעשות. what the fuck. טוב, בכל מקרה, אני אגיד דברים אחרים. שמתי לב משהו מצחיק על צחוק, זה כמו שיעוק הפוך, נכון? בכל מקרה, אני אמשיך כאילו עם הדף מסרים שלי. ירושלים! איזה עיר, אה? מי פה ירושלמי? מי פה נמצא בירושלים? איזה יופי. שמתי לב למשהו ממש מצחיק פה, זה החתולים, נכון? שמתי לב שחתולים בירושלים הם כאילו כזה
אתה בא אליהם, אתה עושה להם, שלום חמוד, קרא אותך, עוברים פה כל מיני דברים, זה ממש ביזארי. דבר אחר ששמתי לב בירושלים, זה דבר אחר, אני אגיד, זה התחיל אחרת. באופן האמונה בירושלים, באופן אמוני, אני כאילו חייב להגיד, כאילו, מה אתה? יש מלא בנות בירושלים שהולכות עם מכנס קצר בחורף. What the fuck? ואז אני חייב להגיד להם משהו באופן אמוני, אוקיי? כאילו, בקטע דתי. אני לא מאמין לכם שלא קר לכם. What the fuck? הבילדאפ יותר טוב מהפן שלהם. אני אמרתי ככה, רק לבילדאפים. הלכתי ברחוב, זה היה משהו מטורף. רק להרים כזה. אוקיי, משהו אחר על ירושלים זה הפרגמון. מישהו יודע למה לשירותים בפרגמון קוראים בית שימוש? למה? כי כולם עושים שם כוח כל הזמן. זה כל בית שימוש גם. יש מלא בתי שימוש בעולם, אזורי מפגש. בין כל מיני אנשים. נחזור לפרומפטר שלי. אוקיי. אוקיי. עוד משהו בירושלים, אוקיי? הלכתי, לא סתם, זה היה בתל אביב, אבל אני אדבר על ירושלים. הלכתי יום אחד היה. הלכתי לסופר לקנות סיגריות, כי אני אוהב גם סיגריות, לא? אני נכנס לסופר, ויש שם מוכרת שחורה, יפה, מעביר מאמה, ואני בא אליה, ואני אומר לה, קאמל סוב. ואז היא אמרה לי, יש בעיה, יש רק שחור לבן. ואז נתקלתי בצרה. לא, אמרתי לה, מה עדיף קודם כל? כאילו, להוציא אותי מזה, והיא אמרה לי שחור. ואז נתקלתי בצרה. אם אני בוחר קאמל שחור, אז היא, כאילו, כשאני בוחר קאמל לבן, אז היא קצת יריבות בינינו, נכון? כאילו, היא לבן, השחורה, וזה כזה גזעני. אם אני בוחר קאמל שחור, זה פוסט-קולוניאליזם. זה כאילו בחרתי כי היא שחורה. אז קניתי הם! מה אתם הם? לא יקרות סיגריות, מה? יש מלא סוגים. טוב, עכשיו, אני מדבר טיפה על סדרות טלוויזיה, וזה, אני מת על טלוויזיה. כמו, אף אחד לא יוריד אותי, כאילו, נראה לי אני הייתי מי שמוריד אנשים, לא משנה. אני לא יודע שפה עד מחר. תחזיק אותי. זהו? יש כאן כמה בדיחות, תראה, מתי שאני גרוע תוריד? לא, תמשיך. אוקיי, סבבה. בדיחה אחרת, סבבה, בדיחה אחרת. אז ככה, הרבה בדיחות אחרות על טלוויזיה. אני ממש אוהב לראות טלוויזיה, סבבה, אתם סרטים, אני ממש אוהב. אז אתם זוכרים פעם את הפרסומת שהייתה לנילי? עם הכלבים והנייר טואלט? איזה מסר נהדר. הנייר טואלט שלנו כל כך רך, כמו לנגב את התחת עם כלב לא קטן. זה המסר טוב. כלב בוגר. יש עוד אחד שהוא טוב, עוד דבר שהוא טוב. אז ראיתי בסטיינפלד, יש שם איזה קטע, שהוא מתקשרים אליו מכזה ביטוח או משהו, רוצים למכור לו משהו כזה, מכירים את זה? כן. מכירים את זה? אז אני חושב שבירושלים מתקשרים חופים חרדים לכזה, לאווירה של הולכה, רוצה להגיע כזה, להביע משאלה כזה? לא משנה. בכל מקרה, ראיתי את זה, והתקשרו לה מישהי, ואז הוא אמר לה, תגידי, אני יכול את המספר שלך, ואני מתקשר אלייך בזמן כאילו שלך לא מתאים, ואז היא אמרה, לא, אסור לי, ואז הוא אומר, זה לא כיף, זה לא כיף, אוקיי, קטע יפה. חיכיתי המון זמן לרגע שבו התקשרו אליי. והנה, התקשרה אליי מישהי, ואמרה לי, אני יכולה להצליח במבצעים שלנו וזה. ואז אמרתי לה, אני יכול את המספר שלך להתקשר אלייך בזמן שלא מתאים לך? ואז היא אמרה לי, כן. נסענו לדייט, היה מאפן, קיבלתי הנחה בלייזר. היה כיף. דרך אגב, על דייטים. מה ההבדל ביני לבין ויברטור? ויברטור לא מספר בדיחות. פאק מהיר, לא חיכיתם. לא קצר, כאן הרוב. קצר. משהו אחר על סדרות. מישהו ראה מנדלוריאן? כן. מישהו ראה מנדלוריאן?
לא ראיתם מנדלוריאן? חבל, זו סדרה מצוינת. בקיצור, אז יש שם קטע, רצו להמשיך את הווייב של כאילו בסטאר וורס, יש כזה use your force, אתם זוכרים את זה? זה סטאר וורס, אז הם ממש נראה לי התבלבלו, ומנדלוריאן אומרים, this is the way. זה מצחיק לפני עצמו, זה לא קצת. אבל זה מצחיק, כאילו, זה סומה של יוגורט. just the way. זה לא מצחיק. לחיות כפיים! ביי ביי. כן. סבבה, מעולה, אז יש לנו מקום לעוד קצת קריש, קבלו את דנה ג'י! היי, כפיים. למה? מיקרופון עובד זה שם. הוא עובד למטה? רגע. יותר כפיים לא אומרים. שלום, רגע. מה נשמע? מה המצב? בסדר. מזמן לא ראיתי אותך לא במסיבת טבע. גם אני אותך שם. וואו. איזה קטע. את נראית מקסים היום, אני חייב להגיד, זה גם משהו שאומרים בתור שואוז, אבל גם באמת קצת. תודה, כן, באמת, כאילו מאז שהציעו לי לזכות באוסקר, אז אני דואגת להתלבש ככה. הציעו לך לזכות באוסקר? כן, בטח. זה מה שקורה כשמתקבלים לחזותי. די. כן. ישר אומרים, כאילו, מגיע חבילה האוסקר, המעריצים. פשוט לא מצאתי, כן. יש לי מדליה, יוסי ארגן לי מדליה בבית, אבל לא הספקתי, זה היה מאוד רף. כן. הקץ רף. כן. יפה. אפשר איזה צ'ייסר? בטח. תודה רבה. אני אוהב שהם משדרים אותי. כזה לא נראה אותך עושה איזה 15 אירועים ברצף. מה, איזה מספר אני אז בעצם? לא, סתם, את נראה לי צ'ייסר שלישי שלי, רביעי, אוקיי. אבל אני נוטה לעשות את זה גם, את התוכניות האלה גם לא בירושלים. כאן אנחנו עושים זה. חיים, לחייר לכם. אוי, דנה. כן. אז אני מבין שאת אדם לא שגרתי, את לא הולכת בטבע. נבע לי הטאבלט. את לא... הוא לא הולך בטבע, נראה לי. את לא נכלת בתחביבים, את כזה שמה בזין שלך. נכון? כן. את לא היית גר. לא נראה לי. את אוהדת מילאנו. לא, מה פתאום? מי אמר? מה? מי התחקירן? סליחה, קבוצה אחרת איטלקית? בטח. למה היא אוהדת את איטליה? אוי ואבוי. אז את מי שם? נפולי. נפולי, איך. אז סתם, אני לא אוהב כדורגל ואין לי מושג מה... בירושלים זה הקטע, בנים לא אוהבים כדורגל. אני גדלתי בגליל. אוקיי. וגם שם... בנים לא אוהבים איזה מחווה. הייתי במושב של ארסים, הם אהבו כדורגל. אני פשוט לא, יש לי פידבק. הפידבק זה מזה או מזה? אז אני ראיתי לך מובילה תהלוכה לא חוקית, ישר לכאורה, לג'די, לפני שהכשירו את החזיר הזה, ישר לבית של ביבי, חסמנו כבישים יחדיו, אז הכל היה הובלת את כל את היית חלילן. אני הייתי חלילן. כן, קיצר, לא שלא עונה לתפקידים חברתיים, כמו למשל לעשות פאקינג 7 שנים תואר ברפואה, ואז לעזוב את הכל ולהפוך ולזכות פה זה לא להיות שחקנית באמת, זה ללמוד תיאטרון חזותי. כן. יותר מדי, מה זה? אני מפחדת מהפידבק. זה בסדר, זה היה כבר... אוקיי. אז... וואו, קצת החלטה. נכון. דוקטור דנה. כן. ממש לא רציתי להרוויח כסף. זה ממש מפחיד, כאילו מה שקורה כשיש הרבה כסף. אז אמרתי, אני אלך הכי רחוק מזה. כאילו אם אי אפשר להגביל את צריכת הסמים, אפשר להגביל את היכולת לקנות סמים. Am I right? כן, אני מניחה שאתה right. אז אתה ספר לנו על פעם שכמעט מתתם בחופשה? וואו, איזה תחקירנים מטורפים. הגוגל הולך אתכם שולל, הגוגל בוט, נכון. שלחתם לטיול קטן? נכון. וכמעט מתתם? כן, זה מעניין? אני לא יודע. זה מעניין. טוב, אוקיי, סיפור מעניין. הייתי בדרך עם בן זוג שלי ביום הולדתו,
היינו בדרך לשמוני, באלפים הצרפתיים, והחלטנו ללכת ברגל במקום לקחת אוטובוס, אמרנו כן, בוא נלך 5 שעות ברגל ממקום שגוגל מפס אומר שהוא 5 שעות מהבקתה שאנחנו אמורים להגיע אליה. ואז היה שלט כזה בדרך שאומר לא, מפה הכל הרוס, אל תלכו מכאן, ואני אמרתי לא, אבל הגוגל אומר שיש מפה דרך, אז אנחנו נמשיך ונגיע בזמן, כאילו מחכים לנו בקבוק שמפניה גדול כזה וזה. ואז ומסתבר שגוגל טעה. כן, וכמעט מתנו ביום הולדת, כמעט בעצם הבאתי למותו של אדם ביום הולדתו. אבל זה 15 באותו יום, זה כזה... זה כן, הרגעתי לסגירה, נכון. חשבתי אולי זה קשור לזה שאני רופאה, וכאילו אני אמורה עכשיו לבטא דברים שאני יודעת לעשות, לא... מזל שהיה לי ביטוח. צמאים ורעבים. כן, היה כמעט חושך, וחשבתי טוב, יש לנו עדיין גבינה ובגט וחצי ליטר מים. אז בכלל לא נשרוד. מה? היה לכם גבינה ובגט, זה לא מה. לא, היינו קרובים, אתה כמעט מתנו. אוקיי, התחקירנים שלי באמת... בעיה, כן. מאז מילן, כאילו, אני לא יודעת על מה לסמוך. קבוצה באיטליה, למי אכפת. כן. נכון? כן. טוב. תודה רבה לדני, שבי. מה ככה? תודה. אנחנו עכשיו הולכים להפסקה קצרה של רבע שעה, אתם יכולים לצאת החוצה או להיכנס פנימה להשתין, לצאת החוצה לעשן, ונחזור עוד רבע שעה ויש לנו עוד הרבה דברים מבודרים, קולנוע, צחוקים, מערכונים, עניינים, חסויות. ולהפסקה הבאתי לכם בורקסים, מתנת מרציפן! היי! מה קורה? מה המצב? מה נשמע? בסדר, את רוצה לספר לנו? כי לא סיפרתי מראש מה... אני לא סיפרתי מראש. את היית היסטורית מאוד בשבילי. נכון, כי... ואז... במקום... תודה שאתם כאן בערב פיילוט ומקבלים אותנו עם כל הפעמים הקטנים שלנו. ובאמת גם ממש שמח, אז כן. ראשון חבר'ה. אני אפתיע אותך, אבל אני אגיד שאני אולי סוג האומנות שאתה הכי אוהב סטנדאפ. ואני גם אגיד שאם באמצע אתם שמתם לב שהוא פשוט יושב ומסתכל עליכם בזמן כל הקטעים, אז במקרה במהלך הקטע תנדוד מבטכם, זה גם בעיניי ממש מצחיק, אז כל הכבוד לך שאתה מצחיק את זה. אז הבאתי לכם היום קטע שהוא למעשה מצגת, ואני הכנתי את המצגת הזאת על נושא מאוד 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 קרוב לליבי, ולפני שאני אתחיל לדבר עליו אני ככה אספר לכם סיפור מקדים כדי שבסופו של דבר יהיה לכם סיבה ללכת אחריי ולהאמין בי. אז הבחור האחרון שיצאתי איתו לא הבין למה אנחנו לא ביחד. עשינו את הכל כמו שצריך, הוא אמר לי שהוא אוהב אותי, שכבנו ואז בהולדת שלו אמרתי טוב בוא נתעלה על עצמנו, נעשה משהו לכבודו כמו שצריך, ולקחתי אותו למסיבת פורים והתחפשנו, אני ופיטר פן וטינקרבל, ממש באמת כמו זוג, נתתי לזה צ'אנס, ואז ברחבה שנינו קלטנו איזה בחורה יפה, הוא סימן לי לגשת אליה, נראה לי הוא רצה איזה פינוק ליום הולדת, שיצא לו מזה משהו בסוף, זה באמת יכול להיות מחרמן, כשאתה הבחורה שאתה נמשך אליה, מתנשקת עם בחורה אחרת, נראה לי שהוא חשב שאני אחזור אליו בסוף הערב, ואני חושבת שהבנתי שהגזמתי, כשראיתי את טינקרבל בוכה בשירותים. אני חושבת שהמיקרופון שלך זה לוק ששומעים את הצחוקים שלך. אני יכולתי לעשות ככה, אבל... לא, אני אוהבת את זה. זה כמו הרילס הנראים האלה מגדילות ב3 שיש שם בחור צחק. מספיק קצת לצחוק. לגמרי, אתה מוביל אותי ישר לשלב הראשון שלי. איך זה היה כאן להיות פלסטית? שלב ראשון. תודה.
להימשך לבת. עכשיו, זה לא כל כך פשוט. הרי חינכו אותנו לא להימשך לבנות. וגם, בנות זה מגעיל. אבל לזוגיות חד מינית יש כל מיני יתרונות, זה קרוב לבית, זה מוכר, את יודעת מה לעשות שם למטה. והדבר הכי חשוב הוא שכשאת יוצאת עם בת, את יכולה להיפרד מהפנטזיה של לשכב עם אבא ולעבור לפנטזיה לשכב עם אמא. הרי את אמא אנחנו אוהבים, והפנטזיה לשכב עם אמא מובילה את האנושות ואת הקהל הגברי כאן מאות שנים. היא מניעה את הכלכלה, היא מובילה אותנו קדימה, ולכן אנחנו מקבלים גם את זה במתנה. וגם בנים זה מגעיל יותר מבנות. שמעתם פעם על אהבה נכזבת לבן? מי באמת אוהב בנים? זה להומואים. אז כמו שנאמר, זה להומואים. מגעיל. וזה מוביל אותנו לשלב הבא, שלב שני, לצאת מהארון. עכשיו, בישראל של 2024, לאף אחד לא אכפת, וזה מפנה לנו ישר את הדרך לשלב הבא, להשיג בת. עכשיו תראו, כשאת נראית די סטרייטית, זה לא כל כך קל. את צריכה להכין את השטח, את צריכה להבהיר שאת לא ידידה. אז בעיקר להבהיר שאת נמשכת לנשים, להגיד משפטים כמו כן, הבת הזאת שיצאתי איתה, או כן, בנות, או בנות בקטע רומנטי, זה משהו שמעניין אותי, או ואחרי שהכנת את השטח את צריכה לגשת לפעולה. אז כדי להבהיר, אחרי שדעת שאת לא ידידה, את רוצה לפתוח את הנושא שיחה. למדתי מקורס של פתייניים לענות שעון מגניב שיפתח נושא שיחה כדי שתגיד מה זה על היד שלך, להזלים למגע, שתהיה לך דעה נחרצת על הכל, ובעיקר לא לקבל לא ולא להיות ידידה. עכשיו, כמו שאמרתי, בישראל 24, לאף אחד לא באמת אכפת שאת יוצאת עם בת, להפך זה סקסי, זה מחרמן. מה יגידו עליכם? אוי, איזה חמודות, מה אתן החיות? אתן חברות טובות שישנות ביחד? ולכן, אנחנו נרצה לצאת עם בת שנראית כמו בן. אני יצאתי עם בת שהייתה אלכוהוליסטית, כמו בן. אלימה, כמו בן, ושהצמידה אותי לקיר בשירותים, כמו בן. אחת כזאת שיכולתי לקחת הביתה להורים בגאווה, לדעת שהם שמחים. עכשיו, הרגע הזה שבו מישהי מצמידה אותך לקיר בשירותים ודוחפת לך את התחתונים, זה רגע שבו את שואלת את עצמך, האם אני בכלל רוצה לצאת עם מישהו? האם כל הפנטזיה הזאת עם לצאת עם נשים היא לא בעצם רצון לצאת עם עצמך? הרי אני בת, אני לא אשאל את עצמי להסתכל על עצמי עמוק ולחשוב מה אני רוצה מהעתיד, או אסמס עם עצמי עד מאוחר. לא, זה מוביל אותי לשלב הבא, שלב רביעי, לחזור לארון. הרי איזה בן יבקש ממך להתבונן פנימה או יסמס איתך כל היום? תרגישי מחוץ לכם. אבל כשאת תופסת את עצמך עדיין מסתכלת על תמונות של אורנה בנאי או מניחה שירים של רונה קינן כאילו זה פורנו, את מבינה שהגעת לשלב החמישי ואת מתגברת על זה. עכשיו אמרתי לדודה שלי
זה גם מרגיש לי חשוב. אמרתי לדודה שלי, יושבתי איתה ואמרתי לה שאני יוצאת מהארון, וזה היה ממש איזה קטע, וכזה לקחתי את זה ברצינות, ואז היא מסתכלת עליי ואמרתי, עיניו, אין דבר כזה, לסבית בי, כולם נשארות אנשים. ואז הסתכלתי עליה. הסתכלה עליי. הסתכלתי עליה. אני חושבת שלך יש משהו להגיד לי. אבל בסופו של דבר עדיין לאף אחד לא אכפת. תודה רבה. עכשיו פינוק, תודה. פינוק מאוד מאוד רציני בשבילכם. הפינה הקבועה בתוכנית האירוח שלנו, השעשועון. תענו לי עם יוסי קומאי. יוסי, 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 יוסי. שלום לכולם, ברוכים הבאים לתענו לי, השעשועון החדש שלנו. אז בשעשועון הזה יהיו לנו 3 שלבים, הסיבוב הוא מהיר, ראש בראש והאתגר הפיזי שהוא אתגר הגמר. אני צריך 3 מתנדבים בבקשה, מי רוצה לשחק? בבקשה, 1, 2, מטרים לקהל. עכשיו לפני שנתחיל את הסיבוב, תעשו סיבוב רגע? אז זה היה סיבוב מהיר, את היית הכי איטית, אז לצערי את לא משחקת איתנו. זה היה סיבוב מהיר, תודה רבה. טוב, אז יש לנו ראש בראש, מה השמות? אוריה, תן לו מיקרופון בבקשה. אני ביקשתי נבחר קטגוריה לארץ. תתחיל אתה. תבחר קטגוריה בבקשה. לבחור? ידע כללי. ידע כללי. אוקיי, שאלת ידע כללי. אשלם את המשפט. מי שמביט במאחור לא יודע מי אני? שיש לי 3 פתמות. אני מצטער, זו תשובה לא נכונה. תורך, איזה קטגוריה אתה בוחר? אם אפשר לא קטגוריה שכבר בחרו. חי וצומח. זה היה אמור לרדת מהגלגל. חי וצומח. חי וצומח. חי וצומח. כמה סוגים של עטלפים בישראל אוהבים לאכול מישמש? 8. לא, 1 מתוך 33. טוב, מישהו רושם את הנקרא? אתה רושם את הנקרא? 0. אני ביקשתי שיהיה מישהו שם. אחי הקטן היה אמור לרשום את הליכוד, אבל הוא בזום או משהו. אני ארגון חובבני. כן, קטגוריה הבאה בבקשה. החידה הקשה. החידה הקשה, אוקיי, תקשיב טוב. אתה נמצא בחדר של 3 מטר על 3 מטר על 3 מטר. זה נראה לי 9 מטר סך הכל, אני לא טוב במתמטיקה. בחדר יש חלון בגובה 2.5 מטר, יש לך חבל באורך 5 מטרים, 4 מסמרים ו2 תפוזים רכים. כי המיקרופונים שלי עובדים. ככה יותר טוב? מיקרופון הרגע הזה. אוקיי, אני אקריא שוב. אתה נמצא בחדר של 3 מטר על 3 מטר על 3 מטר. בחדר יש חלון בגובה 2.5 מטר. יש לך חבל באורך 5 מטרים, 4 מסמרים ו2 תפוזים רכים. איך יודעים כמה כוח סוס יש למזגן? אני צריך ללחוץ, אני צריך תשובה. בודקים את הדגל של תדירן בגוגל. לא, יש מדבקה בצד שכתוב. זה אותו דבר. זה לבדוק בגוגל, לא ראיתי את המדבקה, זה לבדוק בגוגל, זה עבד לי. שאלת הקטגוריה הבאה, בבקשה, בינתיים 0 נקודות לדעתי, מישהו רושם את זה? זה היה עובד. האקטואליה של כאן ועכשיו המיידית. אוקיי, בשאלה בנושא אקטואליה, שאלה חשובה. אילו צעדים בוני אמון מדינת ישראל יכולה לעשות מול ההנהגה בעם הפלסטיני על מנת לקדם פתרון קבע לסכסוך תוך שמירה על ביטחון אזרחיה ושמירה על אורח חיים דמוקרטי וליברלי? ביבי. לא, אצלי כתוב על הארץ. בבקשה, תבחר את ה... רצף. רצף, אוקיי. נתחיל. האלף. סטופ. לא, לא. זה הרצף. טוב, שאלה אחרונה בנושא הכלבת הרכה. הכלבת הרכה. שאלה פשוטה, רק תיתן שם של תחנה של הרכבת הקלה.
מה, שועפאט? יש כזה? אני צריך? לא, החלוץ. אני מצטער. אז עוד 0 נקודות בינתיים לכל המתחרים שלנו, הייתי צריכה להסתובב יותר מהר, אז אנחנו נעבור לשאלות נכון לא נכון. החרק המהיר בעולם הוא סוג של שפירית מאוסטרליה. לא נכון. לא, זה נכון. אליעזר ברלנד לא יבטל לחסידים שלו סוכריות ורטרס אורגינל במקום תרופות נגד סרטן. חד משמעית, כן. לא נכון, הוא נותן להם מנטוס. סיפור מתים, מה אתם צוחקים? מה שמתים מזה. שאלה שלישית, בנימין נתניהו לא יודע לשחות. נכון. נכון? הוא יודע רק לתת שוחד, להפר אמונים ולקבל דבר במרמה ולספר מחזורות. יש לנו נקודה שמישהו לשאול את זה. שאלה הבאה, השיר בלוז כנעני של אהוד בנאי נכתב על הכלב שלו. נכון או לא נכון? כן. נכון, ויש לנו הוכחה. כמו שאתם רואים, כל השיר נכתב על הכלב שלו. בצד השני זה הפזמון שלי. אוקיי, אנחנו ממשיכים, אז אחד לדעתי בנקודות. רם? זה השם? לא, לא נכון. לא, מה השם? כן, אוקיי. השמות הפרטיים הנפוצים ביותר בארץ הם מיקה ולואי. נכון או לא נכון? נכון. נכון, זה נכון לכלבים. מיקה ולואי זה כולם. אוריאל? כן. כל המספרות סגורות בימי שני כי זה היום של הירח, ומי שמסתפר ביום של הירח יישאר לנצח קרח. נכון או לא נכון? כן, נכון. קצת נכון, כן. קצת נכון, ימי שני. טיפה הם סגורים כל המספרות. אני חשבתי שהם כולם בכנס, אבל מסתבר שזה לא כל שבוע. עובד. מה זה להשאול ככה? הנכד של הבבא סאלי נשוי לבת של הרב כדורי, נכון או לא נכון? נכון, ברור. נכון? קוראים לנכד שלהם הרב כדורסלי. ושאלה האחרונה בקטגוריה, אתה חייב לענות נכון אם אתה רוצה לעלות לסיבוב הגמר. אוקיי, זאת השאלה. היחיד האותנטי הוא תולדה של מאמציו של היחיד המתהווה להגיע בכוחות עצמו לכלל טרנספורמציה וטרנספיגורציה של טבעו האמפירי. נכון או לא נכון? לא נכון. לא, זה קצת נכון. אני מצטער, וגם אתה עולה לסיבוב הגמר, הייתה פיזית, יש נחש. כל הכבוד למי שהביא נחש מהבית. אוקיי, אז לפני שאתה מוכן? לא, רגע. רגע. לא, האתגר הפיזי צריך לחכות, יש לו עין הרע, אנחנו נצטרך להסיר ממנו את העין הרע. יש למישהו כובע כזה של דוסים אולי, במקרה? שחר, יש לך אולי משהו? אולי מתחת לשולחן שלך יש משהו? אולי מתחת לשולחן שלך יש משהו? אני חושב שהוא... זה? עבדנו על זה, לא רק כובע. רק כובע? אוקיי. בואו נראה. אין כאן איזה נחש שלנו, נכון? לא. אוקיי. בבקשה. תודה רבה. אני צריך גם 2 נרות, יש לי מישהו נרות? תודה. אש? אוקיי, אז מה שיקרה זה שאתה צריך להחזיק את 2 הנרות האלה שישארו דולקים בזמן שאני מנסה להוציא לך את העין הרע. יש לי פה את הטקסט, קצת ארוך. מה שאתה צריך לעשות זה להיזהר שהעין הרע לא תנסה לצאת לך מהעין, מהפה, מאיבר שאתה צריך. שם למטה. בגדול אתה צריך לכוון אותו בוהן שמאל אומרים. בוהן שמאל זאת הדרך להוציא את העין הרע. בדיוק. ואתה צריך שהנרות ישתלמו דולקים לאורך כל הדבר. אוקיי? אני מבקש שקט, אלא אם כן אתם יודעים את המילים ואז אפשר להצטרף. משביע אני עליכם כל מיני אינה בישה, אינה אוכמה, אינה צרובה, אינה תכלתה, אינה ירוקה, אינה ארוכה, אינה קצרה, תצטרפו, אינה רחבה, אינה צרה, אינה ישרה, אינה עקומה, אינה עגולה, אינה שוקעת, אינה בולטת, אינה רואה, אני מבקש לא לצחוק. אוקיי, יש לנו דרכים, רק שנייה, יש לי משהו? צחקת ואתה לא תזכה בפרס, שדרך אגב,
זה השלט המזגן בבית שלי. תודה רבה לכם ששיחקתם, תענו לי. אז קודם כל תודה רבה שחזרתם. אני רוצה לקרוא לבן אדם שבזכותו אנחנו כאן, בזכותו אתם נהנים כל כך, אני יודע שאתם מאוד מאוד נהנים. תודה, זה חיכיתי שזה ייגמר. קבלו בבקשה את המפיק של הרב-קאט, את הבן אדם שמשלם את המשכורת שלי ושל כולנו. קבלו, זה לא אתה, זה האמת היא ניסן נתיב נראה לי. גם לא? קבלו את עמרי רותם! היי! שלום. מה מצב? אתם נהנים? וואו, אורייט, אני פחות באתי לעשות דחקות, אני גם מצחיק לפעמים, אבל באתי סתם לספר לכם מה אנחנו עושים פה בכלל, כל השיט שואו הפנן שהולך פה. כי זה מעבר לתוכנית הרוח, אנחנו בעצם עושים מספר אירועים בחלל הזה. כן, אנחנו בעצם מתחילים ליין עכשיו, אנחנו נמצאים בחלל שתורמים מאמריקה דרשו שיהיה מקום של שיתופי פעולה בין 4 בתי ספר, וכל המנכ"ליות רבו 3 שנים, ולא החליטו מה לעשות עם זה. אז איפה ניר? אני שומע את הפעמונים שלו, אפשר מחיאות כפיים לפאקינג ניר, איפה אתה? פעם אני וניר הדלקנו מנגל במועדון, ומאז הוא אוהב אותי, כי זה בשביל ההצגה שלו, אז הוא הזמין שאני אנסה לעשות את השלום בין הבתי ספר, ואחד העוגנים שהצליח לעשות את השלום זה ערב מרכזי שאין לו באמת, מה זה? אני אספר גם על זה, שאין לו באמת ג'אנר, הוא לא של תיאטרון, הוא לא של מוזיקה, הוא לא של כלום, הוא זה מין ערב טוק שואו, קברט, בלגן, שכל הזמן מלא אמנים שונים יעלו, יהיה לנו אנסמבל קבוע של כל מיני פלופים שיחזיקו את זה כל שבוע, וכל פעם אורחים אחרים יבואו ויעשו, וזה ישתנה וזה יהיה כאוטי וכיף, ומקומות לאנשים לנסות דברים, ומקומות אנשים שעשו תרגיל כיפי לעשות אותו עוד פעם, ולמצוא פלופים מהרחוב ולהעלות אותם, כי יש לנו פה בעיר בעצם את האומנות הכי שווה שהייתי והסתובבתי, וחיפשתי אבנגרד וצחוקים בעולם, ואיכשהו פה אני נקרא בצחוק, נראה לי כל הקלטות של הזום ידיקה, אני נקרא בצחוק לבד. ואנחנו מצלמים את הכל כמו שצריך, כי אנחנו בתכלס רוצים להשוויץ את זה החוצה. היום אני לא חושב שזה נראה כמו שצריך, זה נראה בסדר, זה נראה טיל. לא, חלק מהקטע זה שזה סרקי. אז אנחנו בגדול פתוחים עכשיו כל הזמן, אנחנו פתוחים כל יום, תבואו לשבת, והקברט הזה יקרה כל שבוע, החל מעוד שבועיים, עוד 3 שבועות, פעם לקמפוס ולניר ולא ולדבר הזה, ולשנה הטובה שתהיה לנו בירושלים, אמן אמן אמן. שנצליח לעשות אמנות ולהתעסק בצחוקים ולא אתכם, שנעשה לנו פה לשמור על השמורת טבע ההזויה של אמנות איכותית ושלום בקהילה פה, אמן. אורייט, זהו. נעשה צ'ייס לזה. בין את האורח הבא שלי, שיש לנו באמת מזל שבן אדם בקליבר כזה נמצא בישראל, זה לא מובן מאליו, ועוד יותר יש לנו מזל שהוא הסכים לבוא לפה. אני רוצה מחיאות כפיים חמות לקוונטין טרנטינו. סייק, אין לי אורח עכשיו, זה אתם. האצבע שלי מציעה ואנשים יושבים להתראיין.
יושי. יושי. So,